שלום לכולם, שמי גל הרצנו כהן. השיעור השמיני, איך להכות, לתת מכות נכונות מלמטה. עמידת קרב קרוב, רגליים, כתפיים, אגרופים, אנחנו בהגנה, הגנה מלאה. חייבים להיות בטוחים ומוגנים. אנחנו עושים כפיפה לשמאל, כפיפה. מכה מלמטה, קדימה, בדיוק, הגנה, 1, 2, 1, 2. בעת המכה מוסיפים את הרגל. עזרה של הרגל חיונית ביותר. על מנת לתת מכה חזקה אנחנו מזיזים את האגן ומסובבים את העקב. 1, 2. יושבים על הברכיים, אנחנו מוגנים, מוציאים יד, מחליפים מקומות של הכתפיים, יד אחד בהגנה תמיד. יושבים ומקפיצים את עצמנו כלפי קדימה. 1, 2. 1, 2. לשבת, לקום. לא לשכוח, להוציא אוויר בעת המכה. היד חוזרת תמיד מתחת לאף. אנחנו תמיד בהגנה. אנחנו עכשיו למדנו איך להכות מיד שמאלית מלמטה. עכשיו אנחנו נעבור ללמוד איך להכות מיד ימנית מלמטה. עמידה, רגליים, ברכיים כפופות, כתפיים, הגנה מלאה. 1, 2. 1, 2. לסגור אגרוף, לנעול אותו נכון. 1, 2. עכשיו מוסיפים את הרגל והגן, לסבב את העקב. 1, לשבת, לקום. אנחנו מעבירים משקל כשהתיישבנו וכיפפנו את הגוף כלפי ימינה ומטה ויושבים על הרגל הימינית. כשאנחנו מעבירים משקל בעת המכה לצד שמאל, אנחנו כבר יושבים על הרגל השמאלית. הרגל הימינית חופשייה. המשקל, אנחנו יושבים בצד שמאלי שלנו. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. אנחנו מוגנים, לא לשכוח, לא להוריד ידיים בעת המכה. 1, 2. זו הדוגמה לא טובה. בעת המכה היד הולכת הצידה או למטה. 1, 2. רגל, אגן, כתף. היום למדנו איך להכות מלמטה, מיד שמאלית ומיד הימינית.